הופה, לינור רזה, שמישהו יסגור לה את זה. הופה, לא צריך להשאיר. לא, אבל רק שלי שם, שלא ייפול. וואי! מה יש? אף פעם לא ראית את האימי של מאמה? אנשים מריחים עליי. כן. לא, עכשיו תעשי ככה, תעשי. מה זה אומר? זה היה בלוסטרה, זה היה ענק. תעשי רגע? אל תעשי. זה לא עובד פה. לא, כן, שניהם יחד. לא, שניהם יחד. לא, יש רצון נביא, תפסיק את זה. מה אתה אומר בזה? אני שואלת את לינור, כאילו לא ידעת. אני הולך לצלמת. אני לא חושב שיהיה לי... כל הסנקת. אני לא יודעת, תנסי לקום עכשיו. רגע. אוי. בטח, זה הכי מדהים שבעולם. האופנה האחרונה שהייתה בשנת 1800... אני באמת מצטער שאני לא עושה את זה מספיק. יש עוד דקה צלצול ואז כל מי שלומד פה יצא למסדרון. זה הולך ליוטיוב, את יודעת. לא, ככה. את יודעת שאם עכשיו המנהל סופר את הדלת שלהם. לא יודעת את זה באמת. נכון. יאללה, לכי על זה. תהנו. לא, אני מצוין. בוא ניקח את התיקים ונלך לשיעור. אפשר לעצור את האחרת? לא. לא? למה? תלווי אותי עד הכיתה. בואי. אוי, זה מצחיק. אני חייבה ללכת ומחק ממך, אחרת אני לא רואים אותך. לינור, יש את אלו שאומרים לך להניח תפילין כל יום שישי, לכי אליהם ככה. אין פה מניחת תפילין? איזה באסה. אפשר להניח תפילין, זה חבל. לא, אין לו, אני מצטער, את מחצית, תכל'ס. אין לו, את יודעת? את אלוהים. נכון, כן. הבאנו לך מתנה ליום הולדת, תיבת פנדורה והכל. מילינו אותך וזה, עשינו גם טקס, אבל לא היית בו. אתה הולך לחשוף את עצמך? לא! אתה ממשיכה לנגן? כן. לינור, תעשי שלום לפני שאני מסיימת.